האישיות או על האופי של המשיח, איזה מין בן אדם הוא יהיה, יש פסוק מאוד מעניין, פסוק 3, שאני חושב ממש מדבר על העניין הזה. כן, אולי אפשר לקרוא אותו ביחד, ישעיהו נ"ג, פסוק 3. נבזה וחדל אישים, איש מכאובות וידוע חולי, וכמסתר פנים ממנו נבזה ולא חשבנוהו. אז סטפן, אם אנחנו מסתכלים על הפסוק הזה, מה זה בעצם אומר לנו, אם זה באמת המשיח? אז כפי שראינו שזה באמת כן מדבר על המשיח, מה שאני חושב שהוא מאוד מעניין, זה שבניגוד לאיך שמציירים את המלך המשיח, אותו אדם שיבוא לעם ישראל, שיגאל, שיושיע, מציירים אותו כאיזה בן אדם מלכותי, שאנחנו יודעים שיש לזה ביסוס בכתובים, אין על זה ויכוח, אבל דווקא כאן אנחנו רואים צד אחר למשיח, אדם שהוא יהיה נבזה וחדל אישים, איש מחובות וידוע חולי, כלומר, ממש בן אדם כזה שהוא לא הבן אדם הכריזמטי או המלך הגדול שכולם הולכים אחריו, שכולם רוצים להיות בקרבו, כפי שנאמר לנו. דווקא כאן מצויר משהו אחר. נכון, ואפילו בחלק השני של הפסוק נאמר דבר מעניין, הוא אומר, כמסתר פנים ממנו, נבזה ולא חשבנו. זאת אומרת, אנחנו מכירים ביהדות את המושג הזה של הסתר פנים, שאלוהים מסתיר את הפנים שלו מעם ישראל, ולכן באות עלינו צרות כל מיני, ואנחנו כאן רואים שדווקא הנביא אומר, אתם מסתירים את הפנים שלכם מהמשיח, ומונעים מעצמכם את הברכה שבאה יחד איתו. אז ברור שלפי הפסוקים האלה, המשיח לא מקובל על העם שלנו, ובהתחלה הם יסתירו את הפנים ממנו וידחו אותו. אבל עכשיו אולי סטפן, אנחנו יכולים להסתכל על מה בעצם המשיח בא לעשות. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, אני מאמין. אז סטפן, אנחנו בעצם מדברים עכשיו על מה המשיח יעשה, מה הוא בא לעשות, אז בוא נקרא אולי פשוט פסוקים 5 ו-6 בפרק נ"ג. והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו, מוסר שלומנו עליו ובחבורתו נרפא לנו. כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הפגיע בו את עוון כולנו. אז סטפן, מה בעצם אנחנו רואים כאן? מה זה אומר לנו על המשיח, מה שהוא בא לעשות? כן, אז או איך שרשום בספרות היהודית, הקטע הזה ממש מתואר כחבלי המשיח, או כסבלות המשיח. יש ייחוס מאוד מעניין ופירושים מאוד מעניינים, אני רק אציין ממש כמה בודדים, אחד זה מדרש קונאן, השני זה ילקוט שמעוני, שהוא גם מקשר את סבלות המשיח למזמור כ"ב, 22, שאני בטוח שאתה וחלק מהצופים שם מכירים מה רשום שם, גם יש שם תיאור של סבל מאוד מתמשך, והוא משייך גם את הסבל במזמור כ"ב לסבלות המשיח או לחבלי המשיח כאן בפרק נ"ג, וכמובן גם הרמב"ן שמדבר על סבלות המשיח, ואף הוא אומר שהמשיח יידחה כשהוא מגיע לראשונה, וכמו שאנחנו רואים כאן בפסוק, למה הוא מחולל ולמה הוא מדוכא, זה בעצם בגלל הפשעים שלנו, בגלל העוונות שלנו ובגלל החטאים שלנו, ואני חושב שזה משהו מאוד מעניין, כי אני לא יודע אם יש בדיוק את ההבנה הזאת בימינו, שהסבל של המשיח בפרק הזה קשור ישירות לחטאים שלנו. נכון, בדרך כלל אין לעמנו את ההבנה הזאת, לפחות לא היום, שהמשיח איכשהו בכלל קשור לכפרה של העוונות שלנו, הזה שהוא לוקח על עצמו. אבל בפסוק 6 כתוב לנו, כולנו כצאן טעינו, זאת אומרת כולנו, אין אף אחד מאיתנו, אין שלא הלך בדרך שהיא לא נכונה, כולנו חטאנו, כולנו זקוקים לסליחה, ומה הוא אומר? ואדוני הפגיע בו, באותו אחד שהוא המשיח, את עוון כולנו. שזה מדהים, זה דבר מדהים שהנביא אומר, כי בעצם הוא אומר, אין כפרה אחרת על עוונות. זאת אומרת, הוא אומר, כל החטאים של כל האנשים, כולם מונחים על גבו של המשיח, והוא לוקח אותם כקורבן, ורק בו יש כפרה. הוא הפגיע בו את עוון כולנו. כן, אז אנחנו רואים בעצם שאלוהים לוקח את העוונות של כולנו ומפגיע אותם באותו משיח, ואני חושב שזה משהו שהוא ממש מספר לנו בצורה מאוד ברורה
על המטרה של המשיח ולמה הוא בעצם בא. נכון. אז בעצם מפסוקים 5 ו-6 אנחנו לומדים שהוא בא כדי להיות מחולל מפשענו, לסבול, אבל לא לסבול כי הוא עשה חטא, לא לסבול כי הוא עשה משהו רע, לסבול כי אנחנו חטאנו, כי אנחנו פשענו, ולא רק זה, הוא בא במיוחד כדי להיות כפרה, וכדי שאדוני יפגיע בו את אבון כולנו, אז רק בו יש את הסליחה. זה מה שאנחנו לומדים מפסוקים 5 ו-6 על מה שהמשיח בא לעשות.